אתם מכירים את זה? איך חותמים? אופן גנגנם סטייל. עם הידיים? גנגנם סטייל. לקפוץ. 따뜻한 인간적인 여자 인간적인 여유하는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 건 있는 여자 לקפוץ כולם! 서로해 מהר לקפוץ מהר! 커피 식기도 전에 원샷 때려 서로해 오면 심장이 터져버리는 서로해 그런 서로해 אתם מכירים את זה? טוב, אז את זה אתם לא מכירים את זה. נוסה. Assim você me mata. מכירים? Ai, se eu te pego. Ai, se eu te pego. Ai, מליסה. כולם. מליסה. assim você me mata. ולמעלה אתה דוסי מצד Se eu לצד. te pego. Ai, se eu te pego. בוא נראה מי רץ מהר. בוא נראה מי יודע לקלקל ידיים מצד לצד. sábado na balada. מי יודע לרקוד ריקודי בטן? איך עושים ריקודי בטן? תראו לי. הופה. יא, אתם מכירים גם את זה? מי רוצה להיות סופר סטרייקה? מי רוצה להיות סמי הכבאי? מי רוצה להיות בבא בנאי? מי רוצה להיות דורה? אתה דורה? אימא'לה? מי רוצה להיות רקדנית? מי רוצה להיות אולי רופאה?